תעזרו לה לחפש את סבתא שלה. סבתא! סבתא! איפה היא? אוי, הנה היא באה! בואו לכאן. היי סבתא. הנה היא. סבתא, מה קרה לה? סליחה, את רואה את מה שאני רואה? למה יש לך עיניים כאלה גדולות? לשמוע את הילדים. תדברו רגע שהיא נשמע אתכם. שמעתי, אוקיי. שמעת? סבתא, למה יש לך עיניים כך גדולות? סבתא, מה זה? למה יש לך עיניים כאלה גדולות? אמרתי, יש לך עיניים. וואי, מה שזקנה עושה. סבתא, למה יש לך שיניים כאלה גדולות? אמרתי, שני. Imale. Okay.